עכשיו לתוצאות הסופיות של אירוויזיון 2019. ישראל שוב זכתה! קבלו במחיאות כפיים את קוקי לידה! תודה רבה! זה כבוד ענק לזכות באירוויזיון בישראל, ואני גאה להיות הגלידה הראשונה שזוכה באירוויזיון. קוקי, את הרבה יותר מגלידה! תודה! ואני מאוד מקווה שהזכייה שלי תפתח הזדמנויות לגלידות אחרות. תשאירי כבר! אני הרבה יותר מגלידה, יפה כמו פירמידה, יודעת העתידה, מה יש עוד להגידה? לא! מה, עוד פעם חלמת שזכית באירוויזיון? כן! יאללה, צי מזה קוקי, את עדיין אחת היוטיובריות הכי חזקות בארץ. היי מתוקימות, אני כאן עם החבר הכי טוב שלי, דישון! וואו, אני החבר הכי טוב שלה ואתם לא! אתם יודעים, חלומות זה חשוב, ולי יש רק חלום אחד. כל לילה אותו חלום, זה לא בריא! לזכות באירוויזיון! אז בבקשה תבחרו בי, וכרגיל תעשו לי לייק, סאבסקרייב, צלצלו לי בפעמון, ותעקבו אחריי באינסטוש, בפייסבוק, ברחוב. ותגיבו בתגובות דחוף! הדי קלה. קוקי, תעבירי דחוף למציצים לכוכבים, מדברים עלייך. כוכבת הרשת קוקי לידה נבחרה לייצג את ישראל באירוויזיון במקום הזמר קוקי מרימי. אני חבר אירוויזיון! כל הכבוד קוקי, מקווה שאת יודעת לשיר. היי מתוקימות, אני מתנצלת אבל בסוף אני לא יכולה להופיע באירוויזיון כי אני חולה. ביי. נו, אתה חושב שהם האמינו לזה? מסכנה שלי, הכנתי לך מרק. זהר, אתה יכול להמיס אותי. אוי קוקי, את תמיד במיסה אותי. קוקי לידה, הרבה יותר מגלידה. האם קוקי זייפה מחלה כי היא לא יודעת לשיר? התשובה תהיה אחרי הפרסומות, אבל בכללי, כן. מה, סיפרת למישהו? רק למונחה של מציצים לכוכבים.